שופט מספר 1. 47, 49, 52, 53. שלוש. קדימה, ביי. מוזיקה.
עמנואל משקאוס. השם שלו המלא, עמנואל משקאוס. כל הכבוד, הגיע לנו מרוסיה הכרה להתחרות בתחרות מר ישראל. עמנואל, עמנואל. ועכשיו, מקום שלישי המכובד, צמרת מר ישראל, אני מזמין למקום השלישי את מספר 49, עופר אורן. המקום השני, מקום השני, סגן מר ישראל קלאס 1, מקום מכובד. אני מזמין את מספר 47, מרקו סרגל מכרמיאל. אני מבקש מהקהל לא לקום, להישאר במקומות. ולמקום הראשון, מר ישראל, 1993, הוא יציג אותנו במר יוניברס, שלמה חגיגת, מספר 53. שלמה חגיגת, מקבל